ערב טוב. אני, האמת, ניסיתי לשכנע את פולה שאני לא אבוא לכאן, כי אני לא כל כך מתאימה לזה. כי אני מדברת מההיבט של פקידת סעד לחוק הנוער, וכל הנושא של ה-child protection. וזה לא מייצג בלבד את כל הנושא של טיפול בילדים בשירותי הרווחה. וזה, אני חושבת, צריך לומר את האמת. יחד עם זאת, היא לקחה אותי, כי יש לי הרבה מאוד ביקורת על מה שכן נעשה. נכון, פולה? זאת הסיבה שהיא לקחה אותי. אז אוקיי, אז אני עכשיו צריכה לנמק. מה שאני רוצה כן, וקיצרנו קצת, כי באמת אין הרבה זמן, ואנשים שנשארו, מגיע להם ללכת הביתה בזמן, גם לי לנסוע לתל אביב, אבל אני כן רוצה לומר מה יש על החוק. כי בכנס באר שבע אמרו שהחוק הישראלי לא מתייחס בכלל לנושא של הזנחה. כן, זה מה שאמרו בכנס באר שבע, בחומר על הזנחה, במושב שהיינו בו, החוק לא מתייחס. ואני חזרתי הביתה, ואני רוצה לומר לכם שמצאתי בחוק הפלילי בהחלט סעיפים שגם אני לא ידעתי ולא הכרתי. אבל א', בחוק הכשרות המשפטית כולנו יודעים שמדובר על חובות של הורים, כלומר יש את החובות ההוריות לדאוג לכל הצרכים שהיום דיברנו שאם הם לא מתממשים אנחנו מדברים על הזנחה. קטין נזקק, חוק הנוער טיפול והשגחה, זה בהחלט אחד החוקים שמדבר ממש על הנושא של השגחה, של הזנחה בצורה מאוד מאוד מפורשת. אחר כך חוק העונשין, אני רק זורקת ואנחנו נעבור על הסעיף שמדבר על חובות של הורים, חובות של אחראים, לספק את כל הצרכים שדיברנו עליהם. סעיף 337 מדבר על הפרת חובה של הורה או אחראי. מי שמפר את כל אותם צרכים שצריכים לדאוג גם לבריאות, גם להתעללות, להגנה וכו'. סעיף 340 מדבר על סכנה לילדים, כלומר הורה חייב להשגיח שלא יישאר בבית חפץ שהוא נגיש לילד ושהילד עלול להיפגע. מישהו מאיתנו יודע את זה כהורה או כמשגיח או כמטפל באיזה מסגרת? אני בספק. סעיף 3.2 מדבר על קטינים שלא מלאו להם 14 שנה, ואם ההורה לא מספק מזון, לבוש, צורכי לינה וכולי, הוא עלול להגיע למאסר של 3 שנים. הורה שנוטש, כלומר כל המערך של ילדים שלא מלאו להם שנתיים ומסכנים אותם 5 שנים. חוק הנוער, תיקון חוק העונשין מדבר על מחדל, כלומר על כל הנושא של המחדל, שזה באמת המהות של ההזנחה. ואני רוצה לומר לכם שבחוק הפלילי יש כל כך הרבה סעיפים, מעולם לא הוגשה תלונה נגד הורה להליך פלילי. מעולם לא היה דבר כזה. וגם במקרי הזנחה הקשים ביותר, אנחנו לא הולכים לכיוון של הפללה, לא הולכים לכיוון של להביא את ההורה לדין, אלא מנסים באמת בדרכים אחרות. עכשיו רק מהר, פרופסור אהרון כבר הזכיר פה שבשנת 2008 34,000 דיווחים לפקידי סעד, מתוכם 15,000 דיווחים על הזנחה, כלומר 45% על הזנחה. ב-2009 אנחנו דיברנו על 42%. בשנת 2009 היו לנו במרכזי החירום בארץ 358 ילדים, 50% מהילדים הגיעו בגלל הזנחה ועזובה. ואני רק רוצה לומר לכם, מרכזי החירום לא הוקמו עבור הילדים האלה של הזנחה ועזובה. הם הוקמו בהחלט למטרות אחרות, לילדים אחרים. אבל אלה הילדים שמגיעים ממש מהרחוב, נכנסים למרכזי החירום. אני רק רוצה שתדעו, אלה בעזובה והזנחה, אלה לא ילדים שאינם מוכרים לשירותי הרווחה. אלה ילדים שברובם מוכרים לשירותי הרווחה, אלה ילדים שכן נמצאים באיזשהו תהליך טיפולי, וכשיש נקודת משבר מסוימת, מוציאים את הילד למרכז חירום. מתוך 5,563 ילדים עד גיל 18, שהיו ב-2009 בפנימיות טיפוליות, ל-57% יש בעיות בקשר המשפחתי. כלומר, בדקנו בשיטת הרף שיש היום, שמודדת,
ואלה ילדים בלי קשר עם ההורים, בלי עורף משפחתי, שילדים לא יכולים לנסוע לחופשות, שההורים לא מגיעים. כלומר, גם אותם ילדים שאנחנו מוצאים אותם לפנימיות, הנושא של הזנחה על ידי המשפחה לא נפסקת. בגלל זה הם הגיעו לשם, ולא צריכים לעשות שום דבר עם ההורים? זה לא אמרתי. אז בבקשה, כלומר, זה שמוציאים את הילד מהבית, זה עדיין לא אומר שאנחנו עשינו מה שצריכים לעשות. השאלה מה אנחנו צריכים להשקיע ולעשות עם ההורה, ואיך לדאוג להביא את ההורה לפנימיה, ואיך כן לדאוג לילד שיהיה לו בית לאן לחזור ומה לעשות. נושא ההזנחה הוא בעייתי ושמענו, ואני לא נכנסת פה להגדרות ומה אני חושבת על הנושא וכולי, כי באמת אין זמן. אבל אין ספק שהמודעות הציבורית לפגיעה הזאת, ובעיקר לנזק, אני חושבת, הם ממש אפסיים. כלומר, אתה אומר לציבור על הזנחה, הוא לא מתרגש בכלל. אבל אתה מדבר על איזה מכה או מישהו השליך לו או סחב לו באוזן, כל המדינה נרגשת. אין מספיק דרמה תקשורתית, כלומר, אנחנו אף פעם לא נספק לתקשורת סיפור על הזנחה. מיעוט מחקרים, ואני חושבת שמישהו דיבר על זה, כלומר, אין לנו באמת מחקרים שאנחנו יכולים לבוא וללמוד, וגם לא בארץ שאני יודעת, על הזנחה. כלומר, הנושא הזה שמחברים את ההזנחה עם האביוז ועם כל הנושאים, תמיד הוא הולך לאיבוד. והאביוז, ההתעללות, הוא תופס את המקום המרכזי. האמביוולנטיות של בתי המשפט לתופעה, כלומר אם אני אבוא היום לבית משפט לנוער עם מקרה מאוד חמור רק של הזנחה, אנחנו לא נקבל שום דבר מבית המשפט. אבל אם נבוא עם זה שיקו אותו והוא גם ילד מוזנח, אז כולם מתרגשים ובאמת מוציאים את הילד מהבית. הפגיעה הרסנית וכולי, כלומר דיברו כאן על אי היכולת לזהות במיידיות, כלומר אנחנו לא רואים את ההזנחה, ואני אומרת בכאב לב, אתה ז'רר דיברת על השנים הראשונות, אני קראתי את כל החומר שהיה מארצות הברית על השנים הראשונות ועל החשיבות ועל המשמעות, אנחנו לא שם, אנחנו לא מגיעים לילדים האלה, ובתפיסה שלי שירותי הבריאות לבד לא יכולים למלא את התפקיד הזה. אין ספק שחייבים להיות שירותים גם של הרווחה, גם של הבריאות וכל המערכות בקהילה. ולכן כשמגיעים הילדים לגן הילדים ולבית הספר, אתה כבר מתחיל לראות את הפערים ואתה כבר מתחיל לראות את הבעייתיות. הזנחה, כמו שאמרתי, מצטרפת תמיד לפגיעות אחרות ותמיד היא במקום אחר. אני עוד לא שמעתי תוכנית שעשו לילדים על הזנחה. אני עוד לא שמעתי על תקציב שביקשו לילדים להזנחה, על פגיעות מיניות, וזה צריך. קיבלנו תקציב, כי כל ילד שנפגע מינית חייבים לטפל בו. ילד בהזנחה הוא במקום אחר. ובאופן כללי יחסה הסלחני של החברה להזנחה. כלומר, אני חושבת שכולנו נמצאים שם. עכשיו, הדרך הנכונה באמת לטפל. הנושא שאתה, פרופסור אור, דיברת עליו כל כך הרבה, על הנושא של להאשים את ההורה ולהביא אותו לבית משפט. הבעיה היא שהדיווחים האלה, כשאני מסתכלת על הדיווחים שמגיעים לפקידי הסעד, ואני רואה מעל 34 אלף דיווחים, 50 אלף דיווחים, ומתוכם אחוז מאוד קטן מגיעים לבית המשפט, או אחוז מאוד קטן אנחנו מטפלים. מה קורה עם שאר הילדים? שחלק גדול כל כך מגיע מבחינת מדווחים, מבחינת הזנחה. מה אנחנו עושים איתם? לאן הם הולכים? ואני אומרת לכם, אולי יחד עם פרופסור בן בנישתי ממכון חרוב, שאנחנו עושים את הנושא הזה של הדיווחים, אולי נתחיל לבדוק מה קורה עם כל הדיווחים, לאן הולכים ומה קורה לילדים האלה ולמשפחות. בחלקם יש הרבה מאוד דיווחים שהדיווח הוא על העניין הפלילי, והטיעון שלי שאנחנו לא צריכים להגיע לדווח על ילדים בהזנחה בכיוון הפלילי, צריכים לטפל בהם כמו שאת אומרת, שירותי הרווחה צריכים לטפל בהם ולא פקיד הסעד, והטיעון שלי שאם פקיד הסעד הוא הראשון שמגיע לאותה משפחה שמזניחה, יש כבר את האלמנט של האשמה, יש את האלמנט החוקי, יש את האלמנט של הפלילי ויש את האלמנט של דיווח למשטרה, ואני שואלת למה?
אנחנו צריכים להגיע למצב שבו נצטרך להפעיל את המשטרה לגבי הזנחה. איפה המטפלים, איפה כל הגורמים בקהילה שצריכים באמת להתערב בצורה אחרת. אני לא רוצה להשתמש בחוק הנוער לגבי הנושא הזה. הנושא הזה, האם להוציא את הקטין מהבית או להכניס את הטיפול לתוך הבית. ואני אומרת לכם, הרבה שנים הייתה, וגם היום, והביקורת שלי גם על התוכנית הלאומית, יש לי, וגם עם הפנים לקהילה, שהחשיבה והתכנון היה שבמסגרת כל התוכניות האלה יהיו משאבים כדי לאפשר לילדים במצבים האלה לחזור הביתה, לשקם את המשפחה, לשקם ולבנות תוכניות לאותם ילדים. ומה קרה בקהילה? אותן תוכניות לאותה אוכלוסייה כל הזמן, אותן תוכניות, מועדונית כזאת ומועדונית אחרת וכולי. ברגע שאתה צריך לעשות, אנחנו בסדר, אבל כשאתה שואל את המחלקות, איזה תוכניות אתם רוצים, כולם הולכים לאותו מרכז עם התוכניות. אף תוכנית אחת לא פותחה לילדים בהתעללות, במצבי אלימות. אני נלחמת על התוכנית של חמלה. עד שהסכימו להכניס אותה לתוכנית הלאומית כתוכנית שמתמודדת עם הורים אלימים, תוכנית שמוכחת כבר, הוכיחה והוכחנו שהיא טובה ומוצלחת. וכמה קשה וכמה איזו התנגדות שכן במחלקות לקבל את התוכנית הזאת. ובכלל, לגבי ילדים בהזנחה, איפה יש תוכנית רק להזנחה? או שבכלל שמתייחסים למושג הזה. האם התוכניות והמענים הניתנים היום על ידי השירותים החברתיים מיועדים לטפל באוכלוסייה הזאת? וכיצד יוצרים את העבודה המשותפת של משרדי הממשלה והעמותות בזיהוי, בהערכה, בקבלת החלטות, בתכנון ופיתוח למשפחות האלה? אני שומעת בהרבה מאוד יישובים, החינוך משתלט על תוכנית הלאומית. והאם החינוך מטפל בילדים בסיכון, בנוער בסיכון, ומי מטפל בהורים? אנחנו כל הזמן הולכים על הדגש של הילדים. אנחנו כל הזמן מתייחסים לילדים. איפה ההורים? איפה המשפחה? ואיך אמר ג'רר, יש ילד בלי הורה? יש משפחה בלי הורים וילדים? כלומר, איפה התוכניות האלה? ואני חושבת שעד שאנחנו לא נגיע למצב שבו נתחיל להסתכל על כל התחומים, ושמדובר על אותה אימא בהזנחה, גם עם הפסיכיאטר והפסיכולוג ושירות התעסוקה וכל הגורמים האלה, ולהתחיל בשלב מאוד מאוד מוקדמי וראשון, להגיע לאותן משפחות ולהציע להם, שהיינו בדלאס, שראינו שם את מרכז ההגנה, באנו לבית חולים, לא בדלאס, בטולסה, על יד. וראינו שם, וראיתי בבית חולים, 10 שנים לפני, בבית חולים, תוכנית להורים ראשונים. כלומר, להורים שזה התינוק הראשון שלהם. הורים, גם קטינים, גם במצבי הזנחה מאוד קשים, דור שני או שלישי של מצוקה של משפחות, איזה תוכנית נעשתה בבית החולים, שבה יום בשבוע מגיעים בני הזוג לבית החולים, אם הילד, לילד יש טיפול ועושים לו את כל הגריה וכל מה שצריך, ההורים יוצאים משם עם אוכל, עם טיטולים לכל השבוע. זה בגלל שמרכז ההגנה בבית חולים. לא יודעת, אבל אני אומרת לך, וזה היה לפני כל כך הרבה שנים, כשאנחנו יושבים פה בארץ וחושבים על תוכניות, איזה תוכניות, מיד מתחילים לדבר רגע. אבל לתפור תוכנית לילד ולמשפחה זה בלתי אפשרי. אבל... רגע, אני מסיימת. אבל תוכנית ל-20 ילדים, זה מה ששווה וזה מה שכדאי. תודה.